שלום וברכה, המסכת בר במציע דף נ"ו, אנחנו מתחילים בשורה העשירית מלמעלה. וראשית, ניזכר במהלך הגמרא עד כה. המשנה בעמוד הקודם אמרה, שהאוכל בשוגי תרומת מעשר של דמאי צריך להוסיף תשלום חומש. והתקשה בדבר רבי אלעזר בן פדת, וכי עשו חכמים חיזוק לדבריהם כשל תורה? וענה על כך רב נחמן בשם שמואל, שהחל משנתנו כשיטת רבי מאיר, שסובר שעשו חכמים חיזוק לדבריהם כשל תורה. והקשה על כך רב ששת, שבמשנה במסכת ד שמחללים מטבע שפדו במעשר שני של דמי על מטבע מאותו סוג, וכן מטבע של כסף על מטבע של נחושת, שזו כולה שלא נוהגת במעשר שני מדאורייתא. שהרי יש משנה במסכת מעשר שני שאומרת, שאם לאדם היה סלע, דהיינו מטבע כסף, שהוא פדה עליו מעשר שני מדאורייתא, והוא התערבב עם מטבע כסף אחר של חולין, אז הוא מביא מאות נחושת בסכום השווה לסלע כסף, ומחלל עליהם את קדושת המעשר השני שנמצאת באחד מהסלעים, ולאחר מכן הוא בורר את המטבע היפה מבין מטבעות צלעי הכסף, ומחלל עליה את קדושת המעשר השני שנמצאת במעות הנחושת. ואמרה המשנה שהפתרון הזה הוא רק מדוחק, ועל פי זה הקשה רב ששת, שיוצא שלשיטת רבי מאיר חכמים לא עשו חיזוק לדבריהם כשל תורה, שהרי הוא התיר לכתחילה לחלל מטבעות של כסף על מעות נחושת, ועל כך ענה לו רב יוסף. שרבי מאיר אומנם הקל בפדיון מעשר שני של דמאי, אבל החמיר באכילתו. מייטיב מקשה על כך רבינה, שאומרת המשנה במסכת דמאי, אדם הלוקח מן הנחתום, ומדובר שהאופה הוא עם הארץ, אז מה שלוקחים ממנו הוא בחזקת דמאי, ולכן הלוקח ממנו מעשר מן הפת החמה, דהיינו שאפו אותה היום, על הפת הצוננת שאפו אותה אתמול, ולחילופין, ומן הצוננת מהפת שאפו אותה אתמול, על הפת החמה שאפו אותה היום. ואפילו כאשר כיכרות הלחם באים מדפוסים הרבה. אלו דברי רבי מאיר, הוא מסביר רש"י, שלכאורה היה מקום לחשוש שהנחתום הזה לקח כיכרות של דפוס זה מאיש אחד, וכיכרות של דפוס זה מאיש אחר, והרי עמי הארץ שיש מהן שמעסרין, ויש מהן שאין מעסרין, אז שמא זה לא איסר וזה איסר, כך שהמפריש מזה על זה, בעצם או שהוא מפריש מן החיוב על הפטור, ואין שמא הסר חל. על מה שהוא הפריש, ובעצם יוצא שהוא נותן תבל לכהן, או לחילופין, שהוא הפריש מן הפטור על החיוב, כך שאין שמעשר חל על מה שהוא הפריש, ונמצא שאין שכנגדו מתוקן. ואומר רבי מאיר, שבדמי אנחנו לא חוששים לכך, אלא תולים לומר, שאותו נחתום הארץ קנה את כל הכיכרות מאדם אחד. עד לכאן ציטוט המשנה, ומקשה רבינה. בשלמה נוח לי להבין את דברי רבי מאיר. שבדמי ניתן להסר מן הפת הצוננת שעשו אותה אתמול, על הפת החמה שעשו אותה היום, למרות שזה הפרשה מדבר שהוא רע על דבר שהוא יפה, כי כן ניתן להסתמך כדי רבי אלי, דאמר רבי אלי, מניין לתורם מן הרעה ליפה שתרומתו תרומה, למרות שלכתחילה לא ראוי לעשות כך, שנאמר לגבי תרומת מעשר נקרא בפנים, ולא תישאו עליו חטא בהרימכם את חלבו ממנו, ואת קודשי בני ישראל לא תחללו ולא תמותו. ודייק רבי אלי, אם הפרשה מדבר רע על דבר יפה, אינו קודש, היא לא חלה. אז אם כך, נשיאת חט שנאמרה בפסוק, למה? מדוע יש חט בהפרשה כזו? אלא מכאן דייק רבי אלי, לתורם מן הרעה על היפה, שבדיעבד תרומתו תרומה. אלא היא אבינה, מדוע רבי מאיר התיר להפריש כיכרות שדמי, אפילו כאשר הכיכרות הן מדפוסים הרבה? ליחוש, הרי קיים החשש, דיל מעתי להפרושי. שמא הוא יבוא להפריש מן החיוב על הפטור או ומן הפטור על החיוב. ואם כדברי רבי יוסף, שלשיטת רבי מאיר חכמים עשו חיזוק לדבריהם כשל תורה, באכילת דמי, אז מדוע לא חוששים לזה? עונה על כך אמר רבי אבל לפני שהוא יגיע לענות ספציפית על שאלתו של רבינה, הוא סוקר את השאלות והתשובות שקדמו לכך. שרבי אלעזר בן פדת, שפיר קקשיאלי, שאלייתו הייתה שאלה כהוגן. ושמואל, לעומת זאת, לא שפיר כמשן אליה, הוא נועלה לו תשובה כהוגן. ומבאר הבא את דבריו: דקה שלה יישאר קשה לרבי אלעזר בן פדת. על דברי המשנה, וכי עשו חכמים חיזוק בתרומת מעשר של דמאי שהיא קלה, שהרי אפילו אם היה מדובר על תרומה ודאית שזר אכל אותה, העונש על כך הוא רק מיתה דבידי שמיים. ומשן אליה שמואל, ושמואל ענה לו על כך, תשובה שהיא לא כל כך טובה, כי תשובתו הייתה ביחס למיתת בדי. שהוא ענה לו שהמשנה היא כשיטת רבי מאיר, והוא הביא ראייה מאדם המביא גט ולא אמר בפניי נחתם, בפניי נחתם. ורבי מאיר אמר שבמקרה כזה יוציא והבלד ממזר. אז הוכיח מכאן שמואל שרבי מאיר אמר שחכמים עשו חיזוק לדבריהם. אבל ההוכחה שלו הייתה מי אשת איש שאיסור תורה שבה עונשו מיטה בידי אדם, והיא חמורה יותר מאשר מיטה בידי שמיים. ואמר הבא אל תשובתו של שמואל שהיא לא תשובה טובה. כי דיל משה אני מיטת בית דין דחמירה. כי אולי דווקא באיסור חמור, כאשת איש עשו חכמים חיזוק לדבריהם כשל תורה. אבל אולי באיסור קל, כגון אכילת תרומה, שהעונש עליו הוא מיטה בידי שמיים ולא מיטה בידי אדם, לא עשו חכמים חיזוק לשל דבריהם כשל תורה. כך שאין הוכחה שמשנתנו היא כדעת רבי מאיר. וביחס לדברי רבי אלעזר ותשובת שמואל, ורב ששת שהקשה על תשובתו של שמואל, לא שפיר כמות תבלי. הוא לא יקשה לו קושייה טובה, מפני דקאמרי, אין הוא מיתה, שהרי הם, רבי אלעזר בן פדת ושמואל, דיברו על דבר שיש בו מיתה, בין אם זה מיתה בידי שמיים, בין אם זה מיתת בדין, ומוטיב, ויקשה רב ששת על דברי שמואל, שלשיטת רבי מאיר, לא עשו חכמים חיזוק בדבריהם כשל דאורייתא, בחילול מעשר שני של דמי. אבל הרי זה רק איסור לאו, דכתיב. נקרא בפנים, לא תוכל לאכול בשעריך, מאסר דגנך, ותירושך ויצריך, ובכורות בקרך וצונעיך, וכל נדריך אשר תדור, ונדבותיך ותרומת ידיך. כך <כשה> ששאלתו של רב ששת אל שמואל אינה שאלה כהוגן, כי העונש למי שאכל מעשר שני שלא בירושלים, הוא רק לאו, וזה ודאי פחות חמור, מאיסורי אשת איש. אז ייתכן שרבי מאיר לא החמיר בפדיון מעשר שני של דמאי, כי במקסימום זה איסור לאו. והוא כן החמיר באיסורים שיש בהם עונש מיטה, כגון איסור אשת איש לדברי שמואל, או איסור אכילת תרומת מעשר לזר, לדברי רבי אלעזר בן פדת. הוא ממשיך הבעיה, ולמאי דה מוטיב רב ששת, וביחס לקושייה שהקשה רב ששת, רב יוסף צ'פיר כמשן אליה. רב יוסף ענה לו כהוגן, שייתכן שרבי מאיר החמיר באכילת מעשר שני של דמאי, ולא בפדיון שלו. ועכשיו סוף סוף מגיע אביי ומתייחס לשאלתו של רבינה. אלא רבינה. עד דמוטיב מנחתום, עד שהוא מקשה על דברי רב יוסף, מהמשנה שאמרה שחכמים הקלו בכיכרות של דמי שנלקחו מנחתום, והקלו להפריש אפילו מדפוסים הרבה, על ידי כך שתלו שהנחתום קנה את כולם מאדם אחד, ומזה הקשה רבינה שלשיטת רבי מאי, חכמים לא עשו חיזוק לדבריהם כשל דאורייתא, והרי רבינה יכול היה לסייע לה, לדברי רב יוסף, מפלטר. שזה אופה שלעניין כיכרות הוא נחשב כסיטון לעניין תבואה. שהוא לוקח כיכרות הרבה ומוכר גם לחנוונים וגם לנחתומים. דתנן, שעל כך שנינו במשנה העוקבת, שהלוקח מן הפלטר מעשר מן כל דפוס ודפוס דברי רבי מאיר. ומהמשנה הזו משמע שרבי מאיר כן חשש שמא אדם יפריש מן החיוב על הפטור בדמי, אלא בהכרח אומר אביי, מה יתלך למימה? כיצד לתרץ את הסתירה לכאורה בין המשניות, שרבי מאיר חשש כאשר מדובר על הפלטר, משום שהפלטר מתראי או תלת אגב רזבין. מדובר על סיטונאי שקונה כמות מאוד גדולה, ולכן הוא כנראה קונה את הדברים מכמה אנשים שונים. מה שאין כן ביחס לנחתום, נמי, גם לא יהיה קשה לך על דברי רבי מאיר, שהוא סובר שמתוך שהנחתום אינו לוקח הרבה כיכרות ביחד, אז ניתן לתלות ולומר שמחד גב ראו דזבין, שהוא קנה את כל הכיכרות מאדם אחד שעושה כיכרות בדפוסין חלוקין. כך שלא קשה על דברי רב יוסף. וביחס למה שאמר אביי, ששמואל לא ענה כהוגן על שאלתו של רבי אלעזר בן פדת, רבא אמר ששמואל שפיר כמשן אלי, הוא כן ענה כהוגן לרבי אלעזר בן פדת. שאומנם רבי אלעזר בן פדת שאל ביחס לאכילת תרומת מעשר שהעונש עליה זה מיטה בידי שמיים, ושמואל ענה לו שהמשנה היא כשיטת רבי מאיר, והביא הוכחה לשיטת רבי מאיר מאיסור אשת איש, שהעונש על כך הוא מיטת בית דין. אבל בסופו של דבר אומר רבה, זה אותו נושא, כי שם מיטה בעולם. המכנה המשותף הוא עונש מיטה, למרות שכאן מדובר על מיטה בידי שמיים וכאן על מיטה בידי אדם. ואומרת המשנה, אלו דברים שאין להם הונאה. והגמרא תפרש כל דבר וטעמו. העבדים הכנעניים והשטרות, והכוונה למוכר שטרות כדי שהקונה יגבה את החוב שבתוכו לעצמו. והקרקעות עסקאות נדל"ן וההקדשות. והכוונה לגזבר המוכר הקדש או אדם שמוכר את קורבן העולה שלו מפני שנפל בו מום. אז אומרת המשנה שכל הדברים האלה אין להם גם תשלומי כפל במידה והם נגנבו, וביחס להקדשות במידה והגנב גם טבח או מכר את הבהמה, ולא תשלומי ארבעה וחמישה. ושומר חינם ששמר עליהם, והם עבדו ממנו, אינו נשבע שלא פשע, מפני שלא הזקיקתו תורה להישבע עליהם. ונושא שכר, דהיינו שומר שכר, אינו משלם עליהם במידה והם נגנבו ממנו. רבי שמעון חולק ואומר, הפכנו דאב שאם מדובר על קודשים שהוא חייב באחריותן, זאת אומרת שאמר האדם, הרי עלי עולה והפרישה, ואחר כך נפל במום והוא מכרה. הדין שיש להם הונאה, וכיוון שאם היא הייתה מתה או נגנבה הוא היה חייב באחרנותה, הרי זה אומר שזה ממון השייך לו. ולכן ביחס לקודשים כאלה, אומר רבי שמעון, אנחנו קוראים בזה את לשון הפסוק, אל תנו איש את אחיו. אבל ביחס לקודשים ושאינו חייב באחריותן, זאת אומרת שהאדם לא אמר הרי עליי, אלא אמר הרי זו, שאז הדין שאם היא מתה או נגנבה הוא לא חייב באחריותה. אז קודשים כאלה אין להם הונאה, בגלל שהם לא נחשבים לממון בעלים. רבי יהודה אומר, אף המוכר ספר תורה, או המוכר בהמה, או המוכר ומרגלית, גם לדברים הללו אין להם הונאה. ואמרו לו חכמים לרבי יהודה, לא אמרו, אלא את אלו שנשנו בתחילת הברייתא, שהם דברים שאין להם הונאה, ולא את הדברים שאתה הוספת. ושואלת הגמרא, מנענם מילי, מה המקור שאין דין הונאה בדברים שהזכירה המשנה? עונה הגמרא דתנו רבנן ששנו רבותינו על הפסוק נקרא בפנים וכי תמכרו ממכר לעמיתך או קנו מיד עמיתך אל תונו איש את אחיו. הרי שהזהיר כתוב בבל תונו רק על דבר הנקנה מיד ליד. ועל כן יצאו קרקעות שאינן מטלטלים שאין בהם דין הונאה וכן יצאו עבדים מפני שהוגשו לקרקעות. שאמרה התורה ביחס לעבדים כנעניים והתנחלתם אותם לבניכם אחריכם לרשת אחוזה הרי שהוגשו עבדים כנעניים לאחוזה, דהיינו לקרקעות. וכן יצאו שטרות שאין בהם מונאה, מפני דכתיב, וכי תמכרו ממכר לעמיתיך. ולשון הפסוק מתייחסת דווקא לדבר שגופו מכור וגופו קנוי. וממילא יצאו שטרות שאין בהם מונאה, מפני שאין גופן מכור ואין גופן קנוי. שהרי המקח הוא לא גוף השטר עצמו, אלא ואינן עומדים השטרות, אלא לראייה שבהם. ומזה שמיעוט השטרות במשנה לא נובע מלשון הפסוק, אלא משום שאין גופו של השטר קנוי ומכור. אז מכאן אמרו שהמוכר שטרותיו שהוא כבר פרה אותם לבסם. אדם שמוכר בסמים והוא צריך אותם כדי לצור בהם את אבקת הסממנים. אז נמצא שממכרם של שטרות אלו הוא כן לצורך תשמיש גופן, ולכן לשטרות כאלו יש להם הונאה. פותחת הגמרא סוגריים ושואלת פשיטה, מה באה בא הברייתא לחדש כאשר היא אומרת שבמקרה כזה יש הונאה לשטרות, הרי שטרות כאלו לא שונים מכל שאר המטלטלים. מתרצת הגמרא שזה בא לאפוקי להוציא מדי רב כהנא, דאמר שאין הונאה לפרוטות, כפי שראינו בדף נ"ה, שרב כהנא סובר שיש מחיר מינימום להונאה והוא איסר, דהיינו שמונה פרוטות. וסתם אדם המוכר שטרות לבשם, אין שם המקח של איסר ביחד על השטרות, אלא שווי העסקה הוא מספר פרוטות הנמוך מאיסר. כמה השמלה, לכן באה הברייתא להשמיע לנו, שיש הונאה לפרוטות. סגור סוגריים, וממשיכה הברייתא, שאין דין הונאה בהקדשות, מפני שאמר קרא, אל תונו איש את אחיו. הרי שדין הונאה מתייחס דווקא לאחיו, ולא ביחס להקדש. עד לכאן לשון הברייתא. וביחס למה שאמרה הברייתא, שמהפסוק או קנו מיד עמיתיך לומדים, שעונה זה רק בדבר הנקנה מיד ליד, דהיינו מטלטלין, מתקפלה מקשה רבא בר ממת. האם כל היכא הכתיב את המילה ידו, ידו ממשו? אלא מעתה, אם כך, אז מה המשמעות דכתיב נקרא בפנים, כחשבון עיר סיחון מלך האמורי, יהי, והוא נלחם במלך מואב הראשון, וייקח את כל ארצו מידו עד ארנון. האם גם בפסוק הזה המילה מידו, הכה נמי, כך גם המשמעות, דקול ערא בידי הווה נקיתלי? שמלך מואב הראשון החזיק את כל הארץ בידו ממש, ודאי שלא, אלא הכוונה מרשותו. אז על אותו עיקרון טוען רבא בר ממל, נמי, גם כאן בפסוק לעניין הונאה, או קנו מיד עמיתיך, מרשותו הכוונה. ואם כך, אז אפילו בקרקעות יש דין הונאה. דוחה הגמרא את קושייתו של רבא בר ממל בשאלה נגדית. וכל איך הדקטיב וכל היכן שכתוב את המילה ידו, לאו ידו ממשו הוא והתניא. והרי שנינו בברייתא על הפסוק, אם המצא תימצא בידו הגנבה, מישור עד חמור עד שא חיים, שניים ישלם. אז אין לי ללמוד מהפסוק חיוב כפל, אלא בזמן שלקחה הגנב את הגנבה בידו. גגו חצרו וכרפפו מניין מניין אנחנו יודעים שאם נכנסה הבהמה לרשות הגנב, לגג שלו, לחצר שלו, או לכרפף, שזה מעין מחסן, והוא נעל בפניה על מנת לגנוב אותה, אז מניין שקנתה לו חצרו והוא התחייב כפל. תלמוד לומר, לומדים את זה מכפל הלשון, אם יימצא תימצא, שמכל מקום הוא חייב, אפילו אם הוא לא עשה את זה בידו ממש, אלא שנעל אותה ברשותו. עד לכאן לשון הברייתא ומדייקת הגמרא. תמה דכתב רחמנא, אם הימצא תימצא. משמע מהברייתא, שהטעם שאדם מתחייב על גניבה באמצעות רשותו, זה רק בגלל כפל הלשון של אם יימצא תימצא. הלאה, ואחי אבל לולא כפל הלשון, הווה אמינא, אז הייתי חושב, שכל היכא דכתב רחמנא את המילה ידו, הכוונה לידו ממשו. ותו, ועוד ממשיכה הגמרא, תניא, הרי שנינו בברייתא. על הפסוק נקרא בפנים, כי ייקח איש אישה ובעלה, והיה אם לא תמצא חן בעיניו, כי מצא בה ערווה דבר, וכתב לה ספר כריתות, ונתן בידה ושילחה מביתו. ומהמילים ונתן בידה, אין לי ללמוד אלא שהאישה מגורשת, אם הבעל נתן לה את הגט בידה ממש. אבל אם הוא נתן לה את הגט לתוך גגה, או חצרה, או בקרפיפה, מניין שגם במקרה כזה היא מגורשת, תלמוד לומר, ונתן מכל מקום. מסביר רש"י, מזה שהתורה לא כתבה ובידה יתננו, אלא ונתן בידה, משמע שנתינה לרשותה מועילה. עד לכאן לשון הברייתא, הוא מדייק את הגמרא, תמה דכתב רחמנה ונתן, ומזה לומדים שרשותה של האישה קונה לה את הגט. הלאה ואחי, זאת אומרת שלולא כתבה התורה את המילה ונתן, הווה אמינא, אז הייתי חושב לומר שכל אחד הכתב את המילה ידו, הכוונה לידו ממש. אלא מכוח שתי הוכחות אלה, אומרת הגמרא, שאכן כל מקום שכתוב ידו, הכוונה לידו ממשו. ושאני האטם, ושונה שם, בפסוק שאומר שמלך האמורי נלחם במלך מואב הראשון, ויקח את כל ארצו מידו, דליקה למימר האחי אלא מרשותו. ששם לא ניתן לומר שידו, הכוונה ידו ממש, אלא נאלצים לומר שהכוונה מרשותו. וממשיכה הגמרא, באה, ישאל רב זיירא. שכירות של מטלטלין, האם יש לו דין הונאה או אין לו דין הונאה? ומבאר אבזירה את צדדי הספק. היות שאמרנו שהמקור לדין הונאה במטלטלין זה מהפסוק, וכי תמכרו ממכר לעמיתיך, אז דווקא ביחס לממכר, אמר רחמנה, אמרה התורה שיש דין הונאה, אבל לא ביחס לסחירות, או דילמה או אולי, לא שנה, לא שונה הדין, בין סחירות לבין ממכר לעניין הונאה. אמר לי, ענה לו לא אביי, מי כתיב בתורה ממכר לעולם? ממכר סתם הכתיב. התורה לא אמרה שדין הונאה חל דווקא בממכר שחל לעולם, אלא היא נקטה בסתם את המילה ממכר, והי נמי ביומי מחיריי. וגם שכירות יומית ביחס לאותו יום נחשבת כממכר. ועוד בענייני הונאה באה אישה על רבא. אדם שלקח חיטין וזרען בקרקע. מהו דינם של החיטים הללו? ורבה מסתפק ביחס לשלושה דינים. הספק הראשון, האם יש להם דין הונאה, או שמא אין להם דין הונאה? האם החיתים כמאן דשדיאן בקד הדמיאן? האם הם דומים כאילו הם מונחות בקד? ולכן כשאר מטלטלים ויש להם הונאה? או דילמה או אולי בטלינו על גב הערה? היות שהוא כבר שתל אותם בקרקע, אז הם בטלות אגב הקרקע, ואין הונאה לקרקעות. ומאיר רש"י, שברור שהשאלה היא רק כאשר החיטים עוד לא השרישו. שהרי אם הם השרישו, אז ברור שהם בטלים אגב הקרקע. ושואלת הגמרא על שאלתו של רבא, איך היא ידע, באיזה מציאות מדובר? אי לימא דאמר אי הוא. אם מדובר שהמוכר אמר לקונה, שדי בשיטה. זרעתי בשדה כמות של שש שאים זרעים. ואתו סהדי ואמרי, ובאו עדים ואמרו, דלא שדה בה, שהוא לא זרע בה, אלא חמישה שאים בלבד. אז מה יש להסתפק במקרה כזה? ואמר רבא, שכל דבר, שהקונה והמוכר הסכימו ביניהם, על כמות מדויקת, שבמידה או ושבמשקל או ושבמניין, אז אפילו אם ההפרש ממה שהם הסכימו הוא פחות מכדי הונאה, הדין שהמקח חוזר, מפני שזה מקח טעות. שהרי במפורש הם הסכימו שבחזקת כמות מסוימת יתבצע המכר ואינו כן. וכיוון שזה מקח טעות, אז אפילו אם נאמר שהחיטים בטלים אגב הקרקע, המקח עוזר. שהרי למדנו שקרקעות התמעטו מדין הונאה, אבל מדין מקח טעות לא התמעטו קרקעות. שהרי ההגדרה של מקח טעות שלא היה כאן מכר. שהרי על דעת המצב הקיים, הקונה או המוכר לא הסכימו לעסקה. אלא מסבירה הגמרא, מדובר דאמרי הוא, אמר המוכר לקונה, שדי בה כדאיבה אלה. זרעתי בה את כמות הזרעים כמו שצריך לקרקע בגודל הזה. וזה דבר התלוי באומדן, ומצוי שאדם יטעה בדבר, ויגלי מילתא, ויתברר הדבר, דלא שדה בה, שהוא לא שם את הכמות הנכונה כדאיבה אלה. כפי שרגילים לשתול בקרקע בגודל כזה. אז ביחס למציאות הזאת התלבט רבה, האם יש להם הונאה? או אין להם הונאה? האם אנחנו אומרים שהחיתים הם כמאן דשדי בקד הדמיין? היות שהם עדיין לא השרישו, אז זה כאילו הן נמצאות בקד, ועדיין הן נחשבות כמטלטלין, ויש להם הונאה כמטלטלין, או דילמה, או אולי בטלינו אגב הרה. היות שהם כבר נזרעו, הם בטלים אגב הקרקע, ולקרקע אין דין הונאה, כך שגם לחיתים אין דין הונאה. ספק שני ביחס לחיתים שזרען בקרקע, האם נשבעים עליהם, או אין נשבעים עליהם? הוא מסביר רש"י, אם אדם הודה במקצת הטענה, כגון, התובע טוען, פסקת עימי לזרוע כמות של ו' שאים שמסרתי לך, וזרעת רק חמש שאים מתוכם, והנתבע אומר, לא נכון, זרעתי חמש ומחצה. כך שהוא מודה במקצת. אז האם החיטים הללו כמאן דשדיאן בקד אדמיאן ונשבעים עליהם? האם הם נחשבים כמטלטלים, כחיטים הנמצאות בקד ולכן נשבעים עליהם כדין מודה במקצת? או דילמה או אולי בטלינו אגב ערה ואין נשבעים עליהם. ולפני שנעבור לספק השלישי של רבה, נזכר במושג מנחת העומר, הנקראת גם עומר התנופה או מנחת ביקורים. זה קורבן מנחת ציבור שמביאים מראשית הקציר, למחרת יום טוב הראשון של חג הפסח. הקרבת המנחה היא מצוות עשה מתוך תרי"ל מצוות. המנחה הייתה מובאת מסולת שעורים של ראשית הקציר בנפח של עומר, מה שנתן למנחה את שמה. קודם הקרבתה היא הייתה מונפת על ידי הכהן. קורבן זה נקרא גם מנחת ביקורים, מכיוון שמביאים אותו מביקורי התבואה בדומה לפירות הביקורים. מיום הבאת העומר מתחילה ספירת העומר, המונה את הימים שבין הבאת העומר לחג השבועות, בו מקריבים את שתי הלחם. ואסור אפילו ליחידים לקצור תבואה מחמשת מיני דגן לפני שקצרו את העומר. האיסור הוא כדי שקצירת העומר בידי שלוחי בדין תהיה כפי שהוגדר בתורה, ראשית קצירכם, שהעומר יהיה ראשית לכל הנקצרים. ישנו איסור לאכול מאכל מחמשת מיני דגן מהתבואה של השנה החדשה לפני הקרבת העומר. בזמן שבית המקדש היה קיים, מעת שקרב העומר מותר היה לאכול מהחדש מיד. הרחוקים מבית המקדש, שלא יכלו לדעת בדיוק מתי קרב העומר, אכלו מחצות היום ולהלן, מפני שהם יודעים שאין בית דין מתעצלים בו. אבל, מי שחרב בית המקדש, בעיקר הדין אמנם היה מותר לאכול מהתבואה החדשה כבר מהבוקר של ט"ז בניסן, אבל מכמה סיבות התקין רבן יוחנן בן זכאי, שיהיה יום הנף, דהיינו היום בו הניפו את העומר, שזה יום ט"ז בניסן. כולו אסור באכילת החדש. הרמב״ם פוסק את דעת רבי יהודה במשנה, שבזמן שאין בית המקדש כל היום, כולו אסור מן התורה. תבואה שהשרישה קודם העומר, מותרת החל מהקרבתו, אך אם השרישה אחר העומר, אסור לקוצרה ולאוכלה, עד שיוקרב העומר של השנה הבאה. והספק השלישי בו הסתפק רבה, ביחס לחיטין של זרען בקרקע, האם עומר מתירן, או אין עומר מתירן. הוא מסביר רש"י שהגמרא באב האמינא מבינה שהספק הוא ביחס לגידולים מאותם גרעיני חיטה, ועל כן שואלת הגמרא, איך ידעמי? על איזה מציאות הסתפק האבא? אי דאשרוש תנינא, ואי דלא אשרוש גם תנינא. אם מדובר שגרעיני החיטה השרישו בקרקע קודם הקרבת העומר, הרי שנינו את הדין במפורש במשנה במסכת מנחות. וכך גם אם גרעיני החטא עוד לא השרישו בקרקע קודם הקרבת העומר, דתנן, שאומרת המשנה במסכת מנחות. אם השרישו קודם לעומר, עומר מתירן, ואם לאו הם אסורים עד שיבוא עומר הבא. אז על איזה מציאות הסתפק רבה? עונה הגמרא, לא צריכה, לא נצריכה שאלתו של רבה אלא במציאות הבאה, דחצדינו, שקצר האדם מן התבואה החדשה, כך שהיו צריכים שיתירם העומר על מנת שהיא תותר לאכילה. אבל הוזרעינו, הוזרה את גרעיני החיטה בקרקע, קודם לעומר. ועתה לי עומר וחליף אילהוויו, ובא העומר ועבר עליהם, ולא אשרוש קודם לעומר. וגרעיני החיטה בקרקע עוד לא השרישו. הפכנו דאף, ביחס למציאות כזו הסתפק רבה, מהו למינקה תומי חלמינאיו. האם מותר ללקט מן הזרעים שבקרקע ולאכול אותם לאחר הבאת העומר? כי ודאי שביחס לגידולים שיוצאים מאותם חיטים, אם מדובר שהם לא השרישו קודם הבאת העומר, ודאי שהגידולים אסורים עד שיבוא עומר של השנה הבאה. והסתפק רבא, האם כמאן דשדיאן בקד אדמי ושרינו עומר, האם גרעיני החיטה שעוד לא השרישו בקרקע נחשבים כתלושין חדשים של שנה זו שהעומר מתירן, או דילמה או אולי בטלינו הגאוורא. או אולי הם בטלים אגב הקרקע, והם כלל לא נחשבים כזרעים שהעומר יכול להתיר אותם. ואומרת הגמרא ביחס לשלוש השאלות של רבא. לעניין הונאה, שבועה ואיסור חדש, תיקו. תעמוד השאלה ללא הכרעה. עד לכאן דף נ"ו.